זה מדריך קצר על שימוש בסיסי באפליקציית YSteps, שזאת אפליקציה מבוססת בינה מלאכותית לשיפור האנגלית והבנת הנקרא. היתרונות של האפליקציה הם הגדלה והכפלת מהירות הקריאה, הגדלת אוצר המילים, שיפור הבנת הטקסט ושיפור הריכוז והזיכרון. בנוסף, הרבה מחקרים מראים שהבנת הנקרא בעברית ובאנגלית זה הבסיס להצלחה בכל שאר מקצועות הלימודים. בפעם הראשונה שנכנסים לאפליקציה צריך לבחור רמה. את הרמה נבחר לפי היכולות של הילד. אם אתם לא בטוחים תבחרו ב-level 1, ואפשר להחליף בהמשך אם זה קל מדי. אם אנחנו רוצים לשפר את האנגלית נבחר באנגליש, ואם אנחנו רוצים לשפר את הקריאה בעברית נבחר בהיברו. במדריך הזה נראה את העבודה באנגלית, אבל בעברית זה מאוד דומה. כאן נבחר בקטגוריה לפי תחומי העניין של הילד, נבחר לדוגמה בקטגוריה של חיות. פה יש מספר מאמרים לפי נושאים שממוינים לפי האורך. בחרנו לדוגמה במאמר על פנדות. כל מאמר הוא למעשה קטע קצר עם עובדות מעניינות על נושא שמותאמות לילדים. הילד קורא את הקטע בזמנו החופשי, ואם יש מילה שהוא לא מכיר, הוא יכול ללחוץ על הלחיצה ארוכה, ואז הוא יקבל את התרגום של המילה, וגם ישמע איך מבטאים אותה. נראה מספר דוגמאות. Wake. Hungry. Leaves. Eating. כשמסיימים לקרוא, לוחצים על קוויז-מי. עכשיו האפליקציה שואלת שאלות רלוונטיות לאותו קטע, כדי לבדוק את הבנת הנקרא, ולשפר את היכולת להחזר מידע. גם כאן ניתן לעמוד על המילים ולקבל את התרגום ולשמוע אותם. ברגיל יש בין 5 ל-8 שאלות, אבל קיצרתי בשביל ההדגמה. נשלים את המבחן. בסיום השאלות יש משחק התאמה נחמד של המילים, והתרגום שלהם כדי להפנים את המילים החדשות. נשלים גם את זה. בסיום נקבל מסך עם חיזוק חיובי, ואפשר גם לתת כיף לאמיגו ששמח ומעודד את הילד על המאמץ. כאן ניתן לראות את המילים החדשות שלמדנו. כאן יש עוד מסך של סטטיסטיקות שמראות את ההתקדמות וההישגים עד כה. וזהו, זה תרגול של כ-10-15 דקות לפי המהירות והרמה. המסך של הגוז אמור לתת מוטיבציה לתרגול. הכוונה שהילד יסגל לעצמו הרגל של תרגול יומי קצר של כמה דקות ביום, בלי שנצטרך לרדוף אחריו יותר מדי. אני עשיתי את זה עם הילדים שלי, והם זוכרים לבד ומזכירים לי בסוף שמגיע להם פרס. אז איך בוחרים יעד חדש? נלחץ על Create New Goal. פה נבחר את מספר הימים שצריך לתרגל בשביל לקבל את הפרס. עדיף להתחיל מ7 ימים. כאן אנחנו מגדירים את הפרס שמקבלים כשעומדים ביעד. זה יכול להיות משהו חומרי או חווייתי לפי מה שמתחברים. חשוב שהיעד שבוחרים יהיה מספיק משמעותי בשביל לגרום לילד לתרגל. הילדים שלי אוהבים משחקי מחשב, אז אפשר לקנות להם משהו קטן בפיפה לדוגמה. במסך הזה אנחנו בוחרים רימיינדר שיזכיר לילד לתרגל כל יום. לדוגמה, בשעה 3 שחוזרים מהבית ספר. וסיימנו. בכל יום שהוא יתרגל, כוכב אחד יתמלא, עד שהוא ישלים את היעד, ואז הוא יקבל את הפרס ונוכל להגדיר יעד חדש. כברירת מחדל אפשר לקבל כוכב אחד ביום, כי הכוונה לסגל הרגל של תרגול יומי. כמה דקות ביום זה לא מאמץ גדול, אבל במשך הזמן זה מצטבר, ומניסיון זה משפר מאוד את היכולת הקריאה באנגלית ובעברית, והכי חשוב, את הביטחון. אז זהו, שיהיה הרבה בהצלחה.